מגן דוד אדום שידרג את שירותי הפינוי המוטס באוויר לכל נפגע או חולה, גם בדרום וגם בצפון. היכולות המבצעיות של מד"א והניסיון הרב שצברנו במשך 15 שנה, יחד עם מי שהיום הוא המנהל המבצעי של חברת ברוק, הקמנו את השירות הרפואי הזה, את השירות המוסק, בנינו יכולות מבצעיות עם ניסיון רב, שמתבסס למעשה על כל ההיבטים המבצעיים והיכולות המיוחדות שיש לארגון כדי לתת מענה מצוין במדינת ישראל לכל שירות, לכל תהליך ולכל פינוי מוסר. ברוק תעופה, אנחנו בעצם חברת מסוקים בישראל. התפקיד שלנו כחברת תעופה הוא לתת את המרכיבים התעופתיים. זאת אומרת, לוודא שאנחנו יודעים לקחת את הפרמדיקים המצוינים של מד"א, להביא אותם לזירת אירוע בצורה המהירה ביותר, הבטוחה ביותר, לאפשר להם לאסוף את הפצועים ולתת את השירות הרפואי המיטבי בדרך חזרה לבית חולים שבו הם נבחרו. הסתכלנו והבנו שהסוגיה באמת הכי משמעותית כדי לתת את הטיפול הרפואי הטוב ביותר זה הטווח, ובגלל זה בחרנו במסוק הסיקורסקי 76. זה מסוק מאוד מאוד חזק, הוא מסוק מאוד מאוד מהיר, זה מסוק שיש לו מערכות תעופתיות יותר מתקדמות ממה שהיה למד"א עד היום בשירות הרפואי, שמאפשרות באמת לבצע את המשימה בצורה יותר איכותית, ובגלל זה בחרנו בו. מעל 20 שנה אנחנו עושים טיסות רפואי בארצות הברית רובם. השיתוף פעולה בין הצלה אוויר למגן דוד אדום, זה יעזור המון אנשים בארץ ישראל וישפר את כל המסוקים, מה שהיה, לקחת את זה לרמה גבוהה, ואנחנו נמשיך להרים את הרמה לעוד יותר גבוה. במסגרת שיתוף הפעולה של מגן דוד אדום, גם עם צה"ל וגם עם גורמים רפואיים נוספים, צירפנו אלינו לחיזוק נוסף את הצלה ער, שהם למעשה חברה שיודעת ועוסקת ביום-יום בהטסה רפואית ברחבי העולם. הצלה ער ומגן דוד אדום היום נותנים מענה משלים ומושלם לכל פצוע, לכל אזרח במדינת ישראל, בכל נקודת זמן ובכל שעה.